בוקר טוב, אני שמח ובאושר. יש לי הכנסה פסיבית גם, תיכנסו אליי לפייסבוק ותראו בקישור את כל ההסברים. זה חברת קיירוס, חברת אבטחת מידע שעובדת עם לקוחות רק מעל מחזור של 500 מיליון דולר, נותנת להם שירותי אחסון המפוזרים ב-190 אלף מחשבים אישיים כיום, שאני גם בהם עם 3 ויהיה עם 4 בקרוב. ותמורת אחסון במחשב האישי של לפי חבילות של כך וכך ג'יגות, אנחנו מקבלים שכירות, נותנים פיקדון שמוחזר תוך מספר חודשים ומרוויחים כל השנה וכל שנה מחדש. יאללה, תקשיבו לשיר, איזה קצב. אני בדרכי לבנק הפועלים להפקיד כסף למי שמכר לי מנות קיירוס, שבעזרתם אני מקים את החבילה. החבילה